אתם ידעתם שהסרט מואנה מבוסס על חלקים במיתולוגיה הפולינזית? העמים הפולינזים שוכנים באיים שונים באוקיינוס השקט, כמו הוואי, פולינזיה הצרפתית, איי קוק, סמואה, טונגה ואיים נוספים. ואזכורים של המיתולוגיה הפולינזית קיימים לאורך כל הסרט. מקורם של הפולינזים בדרום מזרח אסיה. משם מוערך שיצאו בסירות לפני כ-3,500 שנים, במה שנקרא ההגירה הפולינזית הגדולה, בחיפוש אחר יבשה, והתיישבו באיים שונים באוקיינוס השקט. לפולינזים יש שפה ותרבות משותפת, עם שינויים מאי לאי, אך יש סיפורים רבים מהמיתולוגיה הפולינזית, אשר מסופרים לאורך דורות באופן כמעט זהה. למשל, נקודת התצפית בלק רוק באיי קוק, נקודה מצוינת לצפות בלוויתנים, אבל לפי המאורים באיי קוק, כאשר הם מתים, נשמותיהם של הפולינזים יוצאות מבלק רוק וחוזרות אל עבר אביאקי, המולדת הפולינזית העבודה שמיקומה אינו ידוע. הסיפור חוזר על עצמו בעוד מקומות ובשמות מעט שונים, כמו הוואיקי בהוואי, הוואי בתהיטי ועוד. מוזמנים ומוזמנות לעקוב לעוד תכנים ממקומות מרוחקים מסביב לעולם.